הם באמת הולכים? תודה. טוב שאני לא יודעת לעשות. ג'יזוס קרייסט, אם זה ייפול עכשיו. תראה איך הם רוצים, תראה, איזה טירוף. יאללה, פה, לגע. מצלם את שגבר בזמן ההזקה. הנה זה בא! אף לא הייתי בחוץ, בעיר. יש שם רץ, וואו, איך הם רצים שם. הכלב גם רץ. הוא יודע מה הוא עושה. למה זה נשמע יותר הרבה? כשאנחנו בחוץ. הנה זה מצחיק. נפל אחד, זה היה ממש קרוב. ג'יזוס קרייסט. הם נופלים, בייבי. אנחנו יש לנו פרח. וואו. זה היה 2. היה איזה 4. לא. אנחנו חיים. אנחנו חיים מאוד. עכשיו.